מדיטציה לקראת שבת. אז תוכלו לשבת בבית או בחצר, או באיזה מקום יפה בטבע. תנו לעצמכם עכשיו זמן פנוי של רבע שעה, 20 דקות. תאפשרו לעצמכם להתנתק מן הזמן. להיכנס פנימה. שבו בנוחות. אפשר לעצום עיניים, אם אתם בטבע, אפשר לפתוח את העיניים. וניקח קודם כל שאיפה עמוקה. נוציא את האוויר ונרגיש איך אנחנו נרגעים. שוב ניקח שאיפה עמוקה וננשוף החוצה את כל הפסולת שהגיעה בימי החול. שחרר אותה החוצה. ניקח שאיפה של אוויר נקי וחדש, ונוציא החוצה את כל האפרוריות של ימי החול. נוכל לדמיין את הגוף מבפנים, איך הוא נהיה נקי יותר וזך. כל האפור יוצא החוצה והגוף נעשה מבפנים בהיר. אם יש חסימות בדרך בתוך הגוף, תוכלו להבחין בהם, להמיס אותם עם האוויר החדש שנקי שנכנס. ותוכלו לדמיין שאתם נמצאים בטבע, במקום קסום. עצי פרי, כל מיני עצים בגוונים שונים של ירוק, עם פרחים בכל מיני צבעים, ציפורים מצייצות. איזה פרפר חולף לפנינו. תוכלו לחוש את האדמה הנעימה, את העשב הרך. יכולים להרגיש את אור השמש שמחממת אותנו. והחום שלה נכנס פנימה, חום נעים. יכולים
יכולים להרגיש את הגוף שלנו מבפנים, נע בהליכה חרישית. הפנים שלנו מקבלים את האור, סופגים את הרוח, הרוח של השבת שהולכת ומתקרבת. מתחילה מלטפת אותנו מבחוץ, ואז אנחנו שואפים את השבת פנימה. תבחינו באור של השבת שהולך וממלא את כל חלל הראש. האור של השבת עובר בגרון, מזכך אותו, מנקה אותו, מעדן את מיתרי הקול שלנו, ממלא את הריאות שלנו בשבתיות, בעונג שבת. אנחנו מכניסים אוויר של שבת לתוך הגוף, והאוויר הזה מציף אותנו, זורם לידיים, ממלא את הידיים באמונה, ידי אמונה, אמונה טהורה של שבת קודש. והאוויר הזה של השבת נכנס פנימה, ממלא את הלב, ממלא את הלב עם כל הברכות וההשפעות הנמשכות על ידי השבת. יכולים להרגיש את העיניים שלנו נחות, הופכות לעיניים של שבת, עיני אהבה, עיני שלום. עיניים שמתמקדות ביפה ובטהור, מצליחות לאתר כל גרגר של יופי. ועמוד של אור, עמוד אדיר של אור, מגיע לראשנו. אפשר לדמיין אותו למעלה, עולה ועולה. כמה שאנחנו עולים, אנחנו עדיין רואים את האור האדיר שיורד אלינו. האור שיורד ממקור הברכות, מהקדוש ברוך הוא, דרך היכלות של שבת, יכולות של קדושה ועונג. האוויר הזה זורם לנו דרך הראש פנימה, מתמזג עם האוויר שאנחנו שואפים, ממלא את הגב שלנו, משחרר את הגב שלנו, שחרור מדאגות. העולם מנוהל בצורה כל כך נפלאה. פשוט לשחרר. כגמול עלי אמו. אנחנו בידיים הכי טובות. אנחנו לוקחים עוד שאיפה עמוקה פנימה.
האוויר נכנס, ממלא את כל חלל הבטן, ממלא את מרכז הרגשות שלנו. באהבה לכל רגש, לכל רגש ורגש בתוכנו. שבת מחבקת באהבה את כל הרגשות שלנו. ואז שולחת לתוך כל הרגשות אור נקי, אור של שבת. אנחנו יכולים להתחיל להרגיש תחושה של שלמות שממלאת אותנו. התחושה הזו ממלאת את האגן שנעשה רפוי. ומשם הטהרה הזו יורדת לכיוון הרגליים, שכאילו מתחילות לנשום בעצמם את כל האור הזה שמגיע מלמעלה, נכנס אפילו דרך הנקבוביות של האור, ממלא את הרגליים, מטהר את הרגליים. הרגליים מתמלאות באמונה טהורה של שבת, נותנות להשם להוליך אותן, להוביל אותן למקומות הנכונים והמדויקים ביותר עבורנו. יכולים להרגיש את כפות הרגליים שלנו נעימות ומשוחררות. כפות הרגליים שלנו יונקות אנרגיה אדמתית של שבת קודש. גם האדמה מתחדשת לקראת השבת. כל גרגר באדמה נפתח מהקדושה של שבת שזורמת פנימה, מתמזגת עם האור השמימי שיורד דרך הראש, מתמזגת עם האוויר הנקי שפותח אותנו, פותח אותנו לעונג שבת. השבת הזו מטהרת גם את ימי החול שבתוכנו, מכניסה אור לתוך ימי החול שהיו, לתוך ימי החול שיהיו. ממשיכה אמונה תמימה, אמונה פשוטה, פנימה. יכולים לדמיין את כל גופנו בזרימה אחדותית של השבת. עכשיו יכולים לדמיין שלפנינו מעיין של מים צלולים, נקיים. והמים האלה מזמינים אותנו להיכנס פנימה. אנחנו מוגנים ובטוחים. יודעים שהמים האלה הדבר הנכון ביותר בשבילנו עכשיו. אנחנו קודם כל טובלים את כפות הרגליים בתוך המים, מרגישים את המים נעימים, לא קרים מדי, לא חמים מדי, לחמימים ונעימים. אנחנו יכולים להכניס את הרגליים
לאט לאט בקצב שנכון עבורנו. הולכים וטובלים את כל הגוף במי המעיין האלה, מים טהורים, מי גשמים, מים שמימיים, מים שמכילים בתוכם את האור של השבת, את השפע של השבת, מולקולות של שבת. מרגישים שם את ההשפעה שמגיעה לכל העולמות על ידי השבת, כאשר אנחנו חלק מהאחדות הזו, האחדות הזאת של השבת ששוטפת את הכל, שוטפת את הכל. מרגישים תחושה של אלוקות שוטפת אותנו, מאפשרים לנו לעצמנו להתמזג עם המים. איזו התחדשות מורגשת בכל תא בגוף שלנו. רפואה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, רפואה של שבת. מרגישים את המים האלה נוגעים בכל נקודה בנו. אנחנו מרפים, כל כך טוב לנו. מעין עולם הבא, בחינת עולם הבא. אנחנו טובלים גם את הראש, מרגישים את הזיכוך של המוח שלנו, מרגישים איך נמשך לתוך המוח שלנו דעת, דעת של שבת. עם הדעת הזו אנחנו יכולים להרגיש חמלה שמציפה אותנו. חמלה כלפי כל האנשים שאנחנו אוהבים, כל האנשים שאנחנו פוגשים בהם וזקוקים לאהבה, זקוקים לטעם של עוד, זקוקים לטעם של מעבר, זקוקים לאור השבת. נוכל לחשוב על מישהו שאנחנו אוהבים, שולחים לו את האור הזה של השבת, את הדעת הזו של שבת, שירגיש או שתרגיש את קדושת השבת שפועמת בהם. ואנחנו לאט לאט יוצאים החוצה, יוצאים מהמים. לאט לאט המים מתייבשים, אנחנו מביטים על השמיים ורואים איך השמיים של ימי החול לאט לאט מתפוגגים, ומגיעים השמיים של שבת קודש, שמיים של אור, שמיים שעוטפים אותנו. אנחנו כמו תינוק שעטוף, עטוף ומוגן, מרגישים את הביטחון הזה. בידי השם. מרגישים עכשיו את האור של שבת שזורח לתוכנו. אנחנו מקבלים את השבת בשמחה גדולה ועצומה.
מחליטים שנהפוך את השבת לעונג גדול. נאפשר ללב שלנו להיפתח לעונג השבת. כל מיני תענוג, אכילה ושתייה, מלבושים של שבת. לאפשר לרוחניות של השבת לעטוף אותנו, למלא אותנו. עכשיו, מי ששומע, מי ששומעת, יכולים להתפלל תפילה קטנה לסיום המדיטציה. תוכלו לבקש דבר שיקר לכם. תוך אמונה שהשפע והטוב ביותר עבורנו בדרך אלינו, כאשר אנחנו הולכים ומתקרבים אל נקודת האמת, וככל שאנחנו מתקרבים לנקודת האמת, ככה השפע המדויק עבורנו מגיע אלינו בזמן הנכון ובמקום הנכון. שבת שלום, שבת קודש, שנזכה לשבת מתוקה, שנזכה לענג את השבת ולהתענג מן השבת ולהתמלא באור של אהבה ובאור של קדושת השבת.